ואני לא ראיתי אותם אף פעם בלייב, אבל השמעתי, אני התחלתי לשדר ב-97 והשמעתי, לא יודע, אולי קצת אחרי, אני זקן, חטיאר, והשמעתי את פלנט זירו. יש שם סולו של בחורה שהוא מחרמן אותי עד היום שאני שומע את הבחורה. אני רוצה כל כך שאתה רואה כך, אם אני תתרח. אחרי זה ניתה להקת סיירה טיירה. כבוד. אני לא יודע, אורן מינץ פה? אני רוצה שהוא יציג את הלהקה הנוכחית. אורן מינץ עוזר לי בכל הלכלוכים האחרונים, והוא שידך לי את החבר'ה האלה, והוא יציג את הלהקה. אורן מינץ, בבקשה. יאללה, נפות! להקה הבאה זה להקה שבעיקרון הוקמה בשביל לכלוך האחרון, 25. הוא אמר, הוא כמאל ג'מאל, עם המסעיות, סיירה טיירה, ובין לבין פרויקטים בודדים שלהם. בן טל, שמנת, חלב, אמסי טראק, נאטינג אטול. כלבי השמורת. Oh, the fire.